חבר הכנסת לשעבר אמל נסרדין, יושב ראש בית יד לבנים, שלום לך אדוני. שלום וברכה. אתה רוצה לפנות היום בקשר לבחירות, העניין הזה קצת מתחמם, יש לך משהו להגיד בזה? כן, בוודאי. הבחירות נועדו כדי לחדש את הנציגות המטפלת בבני היישוב. זה לא רק לדלת לקרמל, זה כדבר כללי. במשטר דמוקרטי כל 4 שנים יש בחירות כדי להביא כוחות חדשים על מנת שהם ישרתו את הציבור. בדליה, כרגיל, כמו כל כפר אחר, יש גם תקופה שהציבור מתחמם והנציגים מדברים כל אחד כפי שהוא רוצה, ולצערי הרב לפעמים הם סוטים מהמסלול החיובי ועולים על מסלול שלילי, וזה לא לטובת העניין, כי היישוב הוא יישוב של כולם. אין, זה לא לטאבו לאיש מסוים או למשפחה מסוימת. כולנו בני כפר דלית אל קרמל. ואני מציע לנציגים שיבינו שבעוד מספר ימים יהיו בחירות. אחרי הבחירות כל האנשים צריכים ללכת יחד, לדבר שלום, לדבר אחווה, ידידות. כולנו בני עדה אחת, בני יישוב אחד. כולנו מעורבים אחד בשני, כולנו בתוך היישוב, כולנו בני היישוב, כולנו בנינו את היישוב ונמשיך לבנות את היישוב. ככה צריך לראות את העניין של הבחירות. מה, זה שונה? זה שונה הפעם? אתה התמודדת הרבה. אני לעולם, לעולם לא דיברתי דברים שליליים על נציג מועמד מולי. תמיד ערכתי אותו, תמיד חיבדתי אותו, תמיד אמרתי דברים נוגעים לארגון שלו, למצע שלו. כי מה הטוב בעניין? הטוב בעניין שאנחנו צריכים לחדש את המצעים שלנו, צריכים לחדש את הפעילות שלנו, צריכים להגיד לציבור, אנחנו רוצים להגשים 1, 2, 3, 10 לטובתך אדוני הרב העליון שלה, כי הציבור הוא הכוח העליון שהוא נותן לאדם את הייצוג. לכן אני פונה מכאן לכולם שיבינו, אין מקום כדי שאנחנו נריב. עלינו להבין שאנחנו כולנו יחד ואין שום מקום למריבות. אנחנו לא נלחמים, אנחנו בונים קדר חדש כדי שהוא יגשים את הרצונות של היישוב. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לצוות של השייכים הדתיים שפנו בדיוק מה שאני מדבר, על אחווה, על ידידות, על הבנות, על עבודה משותפת, על ראיית המצב בעין חיובית ולא בעין שלילית. מה קרה שעכשיו הם כאילו נכנסים לתמונה? למה? כנראה הם עשו חושבים וראו שיש התחממות מסוימת והם רוצים לבלום את זה, והם צודקים באמת. אנחנו בני עדה אחת, אנחנו כולנו חברים, כולנו ידידים, כולנו רוצים טובת את כפרנו ומדינתנו. הופתעת בגלל האמירות האחרונות שנאמרו? אני אומר לך, הנציג שהוא רוצה להוביל את הציבור, הוא צריך לעלות על מכל דבר אישי. אין בבחירות דברים אישיים. יש בבחירות בקשה לחדש או לתקן מצעים ותוכניות וארגונים ושירות לציבור. אין מקום לתקוף באופן אישי או משפחתי. במקרה כזה אני תוג'הת في نداء خاص للشيخ العائل الكريمي عائلة الحلبي الزعيم نواف الحلبي ابو عزام وطلبت منه ان يستمر في طريقه تحقيق رغبة المجموعة بصورة عامة انه نحن ابناء بلد احنا قرايب واحنا اهل لا يوجد محل
للكلام الغير معسول، الكلام السلبي، بل يجب عليه ونحن سوا نعمل من أجل مصلحة بلدنا وعائلاتنا بصورة عامة. أنا مود مدير لك أدوني. تدرى بارك.